לא, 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 לא. אני אבגר. זה עטף צהוב. לא, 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 מייצר אינסולין. לא, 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 מייצר אינסולין. אה, יש פה חייזר. זופ, זופ, זופ. זופ, זופ, זופ. מה, הוא מושיט לי משהו. זופ, זופ, זופ. זופ, זופ, זופ.
Hello guys, make sure to subscribing to my favorite channels on the whole entire flat earth. That channel name is